שלום וברכה, פרשת השבוע שלנו כידוע פרשת פנחס, ובין היתר אנחנו נפגשים שם בנושא של המנהיג בישראל. אנחנו יודעים, משה רבינו, הקדוש ברוך הוא מודיע לו שהוא לא ימשיך, הוא לא מכניס את עם ישראל לארץ ישראל וכן הלאה, ואז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיביא מנהיג תמורתו וכן הלאה. אמרו לנו חז"ל שאחרי הפרשה של בנות צלופחד אמר משה רבינו, אז גם אני, הגיע הזמן שאני אבקש שירשו את גדולתי. מה זה קשור לפרשת בנות צלופחד? אלא הרי אנחנו יודעים, היורשים הטבעיים על פי ההלכה זה בנים ולא בנות. אם יש בנים, הבנות לא יורשות, רק כשאין, אם כן היורשים הם הבנים. ואף על פי כן, אנחנו רואים, אבל ברגע שאין בנים, אומר הקדוש ברוך הוא ירשו הבנות. אם כן, אומר משה רבינו, נכון, אני יודע שהבנים שלי הם לא בדרגה שלי. הם לא בדיוק כמוני, אבל בכל זאת, כמו שהבנות ממשיכות, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא רוצה שהשרשרת יימשך הלאה, אז גם אצלי זה יהיה אותו דבר. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא כמו שעלתה על דעתך, עלתה על דעתי. הרי יהושע שימש אותך במסירות נפש, ומשרתו יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל, בדין שהוא יטול את שכרו, הוא יהיה המנהיג. ואומר הספרי שלמרות שמשה רבינו כביכול לא הלך לו, הוא רצה שבניו ימשיכו, אף על פי כן שמח את יהושע בשמחה, ולא היה לו שום הבדל בין בנים שלו ללא בנים שלו. ברגע שמשה רבינו שומע שהקדוש ברוך הוא רוצה את יהושע, אז הוא מבין שזה מה שטוב לעם ישראל. אם זה מה שטוב מעם ישראל, הוא מוחק כבר את כל החשבונות האישיים שלו, הוא שמח את יהושע בשמחה. וכמו שגם מביא רש"י, שהרי הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, וסמכת את ידך עליו, לשון יחיד, מספיק יד אחד, לא צריך שני ידיים. אבל משה רבינו כתוב, ויסמוך את ידיו, והעין יפה, ושתי ידיים, עלי לגדוש, וכן הלאה. אבל על כל פנים, מה בכלל מבקש משה רבינו כאשר הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא מנהיג שימשיך את דרכו? אלוהי הרוחות לכל בשר, ולא תהיה עדת השם כצון איש אשר יבוא יצא לפניהם ויבוא לפניהם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. מה זה אלוהי הרוחות לכל בשר? אומר רבי שמעון סופר, בנו הצעיר של מרן החתם סופר, אנחנו יודעים בקין כתוב כך, אומר גדול עוונים מנשוא, אומר קין לקדוש ברוך הוא, אתה סובל עליונים ותחתונים, סובל לא לשון לסבול, לשון סבל, מחזיק, עליונים ותחתונים, ואת עווני היא אתה יכול לסבול. לכאורה בדיוק להפך, אם הקדוש ברוך הוא כל כך ענק שסובל עליונים ותחתונים, אז איך העזת בכלל לחתור לפניו? לא ייתכן, זה רק טענה לסתור, מה עוזרת לך הטענה הזו? אלא, משל, הפריץ בא בטענות למוחסן היהודי שלו. איך כתוב וגר זאב עם כבש? לא יכול להיות, זה נגד חוקי הטבע. אם הפריץ כועס על היהודי, מתחיל להיות מסוכן, אז היהודי חייב למצוא עיצה. טוב, מצא עיצה, מצא כבש שנולד רק עכשיו, גור זאבים שנולד רק עכשיו, מהשנייה הראשונה לחייהם, הם גדלים ביחד. לכן הם כבר לא אוכלים אחד את השני. הם מסתדרים, מראה לפריץ, הנה, אתה רואה? וגר זאב עם כבש. הוא שמח מאוד, מחליט לעשות מסיבה לכל הפריצים, להראות להם, וגר זאב עם כבש, אבל בינתיים צריך לשים אותם באיזה מקום. שם אותם באחד מחדרי הארמון, הוא מוציא אותו לפני המסיבה להראות, הוא רואה, הוי ובוי, כל הכלים שלו נהרסו, הכבש והגידים, הכבש והזאב הרסו לו את כל הכלים. בא למוחסן, אומר לו, מה זה? אומר לו המוחסן, בסדר, הצלחתי לסדר וגר זאב עם כבש. אבל אתה לא יודע שהזאב הוא זאב והכבש הוא כבש? זה לא בדיוק השידוך הכי טוב. מה זה שמת אותם ביחד באותו חדר? למה עשית את זה בכלל? וכן הלאה, זה מה שאומר קין הקדוש ברוך הוא. עליונים ותחתונים אתה סובל. אתה חיברת את הבן אדם מרוח וחומר. זה שני הפכים, זה לא מסתדר ביחד. איך אתה מצפה שאדם לא יחטא? זה שידוך לא טוב, זה שני הדברים הפוכים לגמרי. איך הדבר הזה ייתכן? זה מה שאומר משה רבינו, אומר רבי שמעון סופר, אומר לו, אלוהי הרוחות לכל בשר. גם ישראל ודאי, עם סגולה וכולי וכולי, אבל גם הם בני אדם, מורכבים מרוח ובשר. אז ממילא ודאי שיהיו
קשיים, ודאי שיהיו דברים מורכבים. אז אני מבקש שיהיה מנהיג כזה, מנהיג שיבין שזה מרוחות לכל בשר. הוא באמת עונה לו הקדוש ברוך הוא, איש אשר רוח בו, אני אתן לך מנהיג שיגביר את הרוח על פני החומר, וכן הלאה. ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. מה זה כצון אשר אין להם רואה? מספיק אשר אין להם רואה. ברור שאם אומרים אין להם רואה, אז הכוונה שהוא צונת. מה הוא רואה? לא רואה חשבון. ודאי שהוא רואה צון. אז מה זה כצון אשר אין להם רואה? אלא הנקודה היא, אדם רואה את העדר שלו, לפעמים של אחרים. אם הוא רואה את העדר שלו, לכאורה הוא ממש דואג להם. אבל בעצם הוא דואג לעצמו, כי בזכות העדר יש לו חלב, יש לו צמר, יש לו בשר וכן הלאה. אז הוא לא דואג, אבל אומר משה רבנו שדאג אך ורק למען עם ישראל, בכלל לא היה אכפת לו מעצמו. הוא רוצה שגם מנהיג אחריו ייראה כזה. לא יהיה כצון אשר אין להם רואה, אני רוצה שהרואה יהיה להם. נטו חושב רק על עם ישראל, לא חושב בכלל על עצמו. ובאמת אנחנו יודעים. כשחזל במדרש רבה, שמות פרשה ב', באו ואמרו ששניים בדק אותם הקדוש ברוך הוא בצון ומצא אותם נאמנים ונתן להם גדולה. מי זה? זה משה רבינו, שכתוב שינהג את הצון אחר המדבר, וגם כן דוד המלך, שגם הוא נהג את הצון במדבר, שהרי כאשר הוא הולך לראות את המלחמה של הפלישתים, בסוף עם כל הסיפור של גוליאת, אומר לו אליאב, על מי נטשת את הצון במדבר? זאת אומרת שגם דוד המלך ראה את הצון במדבר, אם כן שניהם יחד רצו להתרחק מהגזל, הלכו למדבר, ולכן נתן להם הקדוש ברוך הוא גדולה. ולכאורה לא מובן, זה המבחן של המנהיג שהוא לא גזלן. כל אדם מישראל לא אמור להיות גזלן, וזה נבחן המנהיג שבסך הכל לא גזלן. איך ייתכן כדבר הזה? אבל לפני שנענה, נקדים את דברי בעל כל אומר קרא, ספר דרשות על התורה. אם כן, אלוהי הרוחות לכל בשר, הוא מסביר ככה, לפעמים המנהיג צריך להבין את מצב הדור שלו. אם הדור שלו מתוקן בין אדם לחברו ולא בין אדם למקום, הוא צריך לדבר על בין אדם למקום, לא על מה שמתוקנים, על מה שלא מתוקנים. וכן להפך, לפעמים יראת העונש זה מה שעוזר, אנשים מפחדים, דבר בתקיפות, לפעמים זה מה שירחיק, תדבר בשב, בעדינות וכן הלאה, הכל לפי ההקשר. אם כן צריך להיות אלוהי הרוחות לכל בשר. איש אשר יצא ואשר יבוא לפניהם, אשר יצא לכאורה מובן. כמו המפקד בצהל, אחריי, אבל מה זה אשר יבוא לפניהם? מה הוא צריך להיכנס לבית שלהם לפניהם? מה זה אשר יבוא לפניהם? אלא הוא מבאר על פי המורה נבוכים, אנחנו יודעים שכל חלק א' של המורה נבוכים עניינו מלחמה בהגשמה, לא רק, אבל שם בעיקר, כי שם הוא תורח להראות שהמילים בלשון הקודש יש להם כמה משמעויות וגם משמעויות מושלות. זה שיטתו, לא ניכנס לזה אם זה מוסכם או לא, אבל זה שיטת הרמב"ם מורה נבוכים, יש גם כן מושל. ולכן כאשר הוא מדבר למשל על המושג של יצא, הוא אומר יצא יכול להיות שני אופנים, יכול להיות יציאה כפשוטו, דבר גשם יצא ממקום למקום, בן אדם היה כאן יצא למקום אחר, בעל חי היה כאן יצא למקום אחר, חפץ היה כאן מישהו הוציא אותו למקום אחר. אבל יש יצא גם במובן של התחדשות, הדבר יצא מפי המלך, אז עד עכשיו לא היה שום דבר, השמש יצא לארץ, עד עכשיו לא היה שמש, ההתחדשות יצא ביחס לבורא, הוא אומר זה עולם ההתחדשות, דהיינו התחדש דבר, אם אנחנו כתוב ביחס לבורא יצא, אז צריך לבאר שהכוונה שדבר השם יצא, הקדוש ברוך הוא כמובן לא יוצא משום מקום לשום מקום, באותו מובן, הוא גם מסביר שיבוא, יש יבוא כפשוטו, אני בא ממקום למקום, הייתי במקום מסוים, עכשיו באתי לכאן, אבל יש בא במובן של קיום, הרי כך אומר מנוח למלאך שמתגלה אליו, מה שמך? כי יבוא, דבריך וכיבדנוך, מה זה יבוא דבריך? כאשר יתקיים דבריך, נכבד אותך, אז יבוא גם בלשון של קיום, ביחס לבורא, יש יבוא, הכוונה, מובן של קיום. אם כן, גם המנהיג יש לו שני תפקידים. לפעמים הוא צריך להתעסק בהוראות שעה. אם הוא צריך להתעסק בהוראות שעה, זה אשר יצא, זה יתחדש, השמש יצאה לארץ. יש חידוש, בדרך כלל לא פוסקים ככה, פעם הוא פוסק כך, כי זה המציאות, זה מה שהוא חייב, לטפל בהוראת שעה. אבל בדרך כלל, הוא צריך לקיים את הדברים, אשר יבוא לפניהם, זה התפקיד שלו בדרך כלל. יתר על כן, יקיים גם אפשרי במובן יותר. לא מספיק שהוא ידרוש לאחרים, שהוא בעצמו צריך לקיים. אשר יבוא לפניהם, שהוא בעצמו יקיים, ממילא
יקיים בעקבותיו. ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. הוא אומר, הצון באופן מהותי דווקא רוצה להיות ביחד. זה מגן עליו, הם מרגישים טוב שהם ביחד. האחדות תבועה בהם, אבל למה בכל זאת לפעמים מפוזרים? יש אילוצים, הם מפחדים שאין מראה, מספיק לכל אחד. כל אחד מחפש את המראה שלו במקום אחר. הרוהה הוא דואג שהכל יסתדר, הוא מחבר אותם. יש בישראל באופן מהותי את מידת האחדות, אבל יש לפעמים כל מיני אילוצים שזה לא קורה. תפקיד הרוהה לדאוג שמה שיש להם בכוח אכן יצא מן הכוח אל הפועל. אחרי כל הדברים האלה אנחנו חוזרים לנקודת המוצא. אם כך יכול להיות מנהיג שיגיד, אם כל כך דורשים ממני למען העם, אני לא מתכוונים שהוא חלילה יגזול כפשוטו, ודאי שלא. אבל ישנם דברים שאולי יש בהם ריח גזל, אבל הוא יורה יותר לעצמו. יגיד זה למען העם, תראו עד כמה דורשים ממנו לטובת העם. זה יהיה טוב למען העם, זה מה שאני צריך. תרשה לעצמו אולי גם למען עצמו ויגיד טובת עצמי גם טובת העם וכן הלאה. זה בדיוק מה שאומר המדרש. דוד ושלמה לא רק לא ראו בגזל, הם הלכו למדבר. אין שם אבמינה אפילו לשום דבר. אין שום אפשרות של גזל. זה מדבר, מקום הפקר, לא בתוך העיר שיש מקום לתירוצים ולאורות לתרה. כיוון שכן, זאת אומרת, אז הם באמת המנהיגים האמיתיים שאנחנו יודעים שיהיה רק טובת העם בעיניהם בלי שהם יגיעו מזה לדברים שאינם צריכים. זה העניינם של משה רבינו הגואל הראשון ושל דוד המלך שממנו יוצא משיח בן דוד הגואל האחרון שיבוא ויגלנו גאולה שלמה במהרה.